ראשוני המחבלים בגרמנים בפריז היו אנשים של הבריגדה הבינלאומית. קיבלנו את הגרמנים בחבילות של רימונים וכל מיני דברים יפים כאלה. את החוב שלי לגרמנים שילמתי. את התחושות שלי, מה שאני הרגשתי כלפי הנאצים, שילמתי. אבל תאמין לי, תאמין לי שאני אף פעם לא שמח ולא שמחתי להרוג בן אדם. כי אדם אדם הוא. עכשיו אני יודע מחשבתית למה לא אהבתי את זה. אבל אז התחושה הנפשית שלי כנראה הייתה כזו. כנראה שזו תחושה יהודית שיש בי, ואהבת לרעך כמוך. ומה שאתה לא אוהב, אל תעשה לאחרים. אבל עשיתם את זה. תראה, תפקיד זה תפקיד, אבל להגיד שאהבתי את זה, לא, לא אוהב את זה. בכל זאת, אתה מרגיש סיפוק שאתה מטיל חבילה של רימונים לתוך שסון של חיילים גרמנים. אתה מרגיש סיפוק, אבל כשאתה חושב לעומק, זה לא אנושי, אבל אתה חייב להתגונן. אחרי שהם היו יוצאים בבתי קולנוע ונכנסים לשסונים, כניסה כולה מאחור, כניסה אחת ויציאה באותו דבר, כשאתה מטיל שם חבילה של רימונים, חוץ מבשר אתה לא מוצא שם. אבל מה אגיד לך, החיים הם